אוקיי. שלום לכולם, ברוכות הבאות, ברוכים הבאים למתן חשמונאים. זהו שיעור מקוון עקב מחלת הקורונה של דוקטור יושי פרג'ון בעקבות המלוכה במקרא. אנו מזמינים את כולם להצטרף, דף המקורות מצורף. מקווים במהרה שתהיה בריאות איתנה בעם ובעולם במהרה בימינו. בבקשה, דוקטור יושי פרג'ון. יופי, טוב, תודה רבה. אז בואו נתחיל. אנחנו עוסקים כבר כמה שבועות במסע בעקבות המלוכה במקרא, וראינו עד כה שהיחס למלוכה, לפחות לפני המינוי של שאול בפועל, הוא לא יחס חיובי. הוא לא יחס חיובי במצוות התורה, שניכר בחשש עמוק מפני המלך, והוא גם לא יחס חיובי בניסיונות להמליך את גדעון ואת בנו, ובניסיון להמליך את שאול. ותהינו מה הסיבות העיקריות להתנגדות למלוכה, ומה שראינו בפעמים הקודמות זה ארבע סיבות עיקריות שהתנ"ך עצמו מעלה כלפי ההתנגדות למלוכה. סיבה אחת הייתה שהשם הוא מלכם של ישראל, והיות שהשם הוא מלכם של ישראל, הרי בחירה במלך בשר ודם היא חטא של מעיסה במלכות השם. ואת זה אפשר לראות, ראינו גם בתגובה של גדעון, לא אמשול אני בכם ולא אמשול בני בכם, אדוני אמשול בכם, וגם בתגובה של השם, שאומר כי אותי מעשו ממלוך עליהם, או בתגובה של שמואל, ותאמרו לי לא, כי מלך ימלוך עלינו, ואדוני אלוהיכם מלככם. כל התגובות האלה מלמדות שהשם נתפס הלכה למעשה כמלכם של ישראל, והרעיון של ממלכת כהנים וגוי קדוש, היה רעיון אמיתי, ולא רק מעין מליצה. כשעם ישראל מבקשים מלך בשר ודם, הם בעצם מבקשים שהשם יפסיק להיות המלך. אז זאת הייתה הסיבה הראשונה. הסיבה השנייה שראינו הייתה שבמשטר המלוכני כשהוא לעצמו יש חסרונות. המשטר המלוכני מושך אליו אנשים תאבי כוח ונטולי תועלת, וכדי לחזק את שלטונם על העם, אותם אנשים לוקחים עם של בני חורים והופכים אותם לעבדים. ואת זה ראינו גם במשל יותם, שמספר על זה שעצים בעלי תועלת לא מוכנים להיות מלכים. האטד מוכן להיות מלך, אבל התביעה שלו זה בואו חסו וצילי, ועם עין תצא אש מן האטד ותאכל את ארזי הלבנון. כלומר, העצים זקופי הקומה עתידים לכרוע תחתיי כדי שאני אהפוך להיות גדול יותר, ואם הם לא יעשו את זה, תצא אש ותשרוף אותם. ואותו דבר אפשר לראות גם בנאום של שמואל. כששמואל מתאר מה יהיה משפט המלך אשר ימלוך עליכם, אז הוא אומר, בסופו של דבר, אחרי שהוא ייקח את כל אשר לנו, בשורה התחתונה, ואתם תהיו לו לעבדים. אתם שעד היום הייתם בני חורין, עתידים להפוך לעבדים, וזעקתם ביום ההוא מלפני מלככם אשר בחרתם לכם, ולא יענה אדוני אתכם ביום ההוא. אז זאת הסיבה השנייה להתנגד למלוכה. המלוכה לוקחת עם חופשי, והופכת אותו להיות עם שנשלט, סליחה, על ידי בשר ודם. אנחנו הופכים להיות עבדים למלך, עבדים לעבדים, וזה רעיון שאפשר לראות ביקורת עליו בתנ"ך. הבעיות השלישית והרביעית שדיברנו עליהן קשורות ביחד, וזה הבעיה שברעיון השושלת, והאופן שבו השושלת משליחה על האלימות הפוליטית. הבעיה ברעיון השושלת היא שאין שום סיבה להניח שהבן של מנהיג מסוים יהיה מוכשר כמו אבא שלו. ובכל זאת, כל הבסיס של שלטון המלוכה הוא שבנים הולכים בעקבות אביהם. וראינו שספר שמואל מלגלג על רעיון השושלת, גם בעצם הבקשה של המלוכה. אתה זקנת ובניך לא הלכו בדרכיך, אתה שימה לנו מלך לשופטנו ככל הגויים. ואז אתה שואל את עצמך, מה ההיגיון בזה בעצם? הרי אם בניו של שמואל לא הלכו בדרכיו, אז למה לעבור לשלטון מלוכני שבו אנחנו כפותים לבניו של השליט? וראינו שזאת גם התבנית הכללית בספר שמואל. כל בני המנהיגים לא הולכים בדרכי אבותיהם, בני אלי לא הולכים בדרכו של אלי, בני שמואל לא הולכים בדרכו של שמואל, יונתן לא הולך בדרכו של שאול, אבל הוא הולך בדרך טובה יותר ולא רעה יותר, וגם בניו של דוד לא הולכים בדרכו, שוב הולכים בדרך רעה יותר. ואז האמירה הכללית, בנים של מנהיגים הם לא ההורים שלהם, הם יכולים להיות טובים יותר, אבל זה הנדיר, ברוב המקרים הם יהיו טובים פחות, כי הרי השליט נבחר מצד הטוב שהיה בו.
הבנים שלו יכולים להיות טובים או רעים, אבל אין סיבה להניח שהם יהיו טובים עד כדי כך שהם יהיו ראויים במיוחד להנהיג. עכשיו, התבנית הזאת שכל בני המנהיגים בספר שמואל לא דומים לאבות שלהם, נראית כמו אמירה. בנים של מנהיגים הם רעיון לא טוב, כלומר מלוכה היא רעיון לא טוב. עכשיו, הנקודה האחרונה והרביעית שאותה תיארנו, הייתה הסיפור של החלפת שלטון. עד תקופת המלוכה, במעט המקרים שמספרים לנו על החלפת שלטון, ההחלפה לא אלימה. משה מצמיח את יהושע, אלי מצמיח את שמואל, שמואל מוחלף בשאול בכל המקרים האלה, אין אלימות, אף אחד לא שואל איך זה שמשה לא קם על יהושע להרוג אותו. יוש, לי יש שאלה, למה? יש גם כהונה עוברת בירושה, וכהונה גדולה עוברת בירושה. יש הרבה תפקידים שכהונה זה דבר שמלכתחילה עוברת בירושה. נכון, כהונה מלכתחילה עוברת בירושה, ובאמת זאת שאלה טובה, למה הכהונה עוברת בירושה? אבל מה שאני מנסה לעסוק בו כרגע הוא לא בנושא הכללי של ירושה, אלא בשאלה האם הרעיון שהמנהיג של העם יהיה מישהו שיקבל את ההנהגה בירושה, אם הוא רעיון טוב. עכשיו, את יכולה לומר שעצם קיומו של העם הוא ירושה. אנחנו חלק משרשרת הדורות. למה אנחנו עם ישראל? כי ירשנו את התואר עם ישראל, או בני ישראל, מאבותינו, שירשו את זה מאבות אבותיהם, עד בניו של ישראל עצמו. אז בוודאי שיש רעיון של שושלת בתנ"ך. אני רק טוען שכשבספר שמואל מראים שאף אחד מבני המנהיגים לא הולך בדרך של אבא שלו, מנסים להגיד לנו, לא בטוח שהנהגה כדאי שתעבור בשושלת. בכל מקרה, ההחלפה של השלטון לפני תקופת המלוכה היא לא אלימה, אבל ברגע שנכנסים לתקופת המלוכה, כל החלפות השלטון כמעט אלימות, ואפילו אלימות מאוד. אבי מלך רוצח את אחיו כדי להשתלט על מלוכה, כבר בספר שופטים כשהוא מנסה להיות למלך, והוא עצמו נהרג על ידי נתיניו, שאול מנסה להרוג את דוד, שאול רוצח את נוביר הכהנים, על זה שסייעו לדוד, בני צרויה מנסים לרצוח את שאול, המלכי הורג את שאול, ישבושת נרצח, אבשלום מנסה להרוג את אבא שלו ומחושעשה על ידי יואב, אדוניה מבקש למרוד בדוד ושלמה, ומומת על ידי שלמה, אפשר להזכיר גם את ירובעם, שנמלט מפני שלמה אל מצרים כדי שלא ימות. יוצאי דופן הם דוד ויונתן. הם לא מנסים להרוג את ברי הפלוגתא שלהם, אבל ככלל, מלכים מנסים להרוג את מי שמנסים לתפוס את המקום שלהם, וברגע שנכנסים לעומק ספר מלכים, מדובר על השמדת בתי מלוכה באופן די תדיר בממלכת ישראל. אז המלוכה מייצרת אלימות פוליטית שלא הייתה לפני כן. כי לפני כן האדם חדור בתודעה שהוא בסך הכל שכיר, זה לא העסק הפרטי שלו, אבל אם הוא מקים עסק שהוא פרטי שלו, אם הוא מלך, והוא מדמיין שהוא יכול להוריש את זה לבנים שלו, אז המעצורים המוסריים משתחררים, והוא מוכן לעשות הכל כדי להוריד את מתחריו מהבמה. אז אלה היו לדעתי ארבע סיבות שהמקרא מתנגד בשלן למלוכה, ואני רוצה את הקטע הזה לחתום בקריאת דברים של דון יצחק אברבנאל, פרשן מאוד לא אוהד של המלוכה, כפי שכבר ראינו בשיעורים קודמים. אברבנאל בהתחלה ישאל מבחינה פילוסופית על המלוכה, ואחרי זה יתחיל לדבר פרקטית. אז בואו נתחיל. הנה ראוי שנדע ראשונה אם היה מציאות המלך בעם דבר הכרחי ומחויב חיוב עצמי אי אפשר בלתו. אומר, לפני שנדון על השאלה אם מלוכה היא דבר טוב או רע, אנחנו צריכים לשאול האם מלוכה היא דבר הכרחי, או לא הכרחי. כי אם המלוכה היא דבר הכרחי, אין טעם לשאול אם היא טובה או רעה. זה כמו לטעון שחמצן גורם למוות, מה שיכול להיות נכון. הבעיה היא שאין טעם לדון האם נשימה היא טובה או רעה, כי האלטרנטיבה היא מוות מיידי. אז אם אי אפשר בלי מלוכה, אז אין טעם לדון אם היא טובה או רעה. לנו התשובה נראית ברורה לגמרי. אנחנו חושבים שבוודאי אפשר בלי מלוכה, כי אנחנו חיים בעולם דמוקרטי, אבל בימיו של אברבנאל זה היה פחות ברור עדיין. אבל גם התנ"ך הוכיח שאפשר הנהגה ללא מלוכה.
רק הייתה נבואה, זה הבעיה האחרת. נכון, אני מסכים שהתנ"ך מראה באמת שאפשר, ולכאורה, למרות שזה אמור לעלות בבירור מהתנ"ך, הרבה פעמים כשאנשים קוראים את ספר שופטים, וזאת נקודה שאנחנו נדבר עליה יותר בהרחבה בעוד כמה דקות, הם אומרים, מה זאת אומרת? ברור שתקופת השופטים לא עובדת, ולכן חייבים לעבור לתקופת המלוכה, כי אי אפשר להסתדר בלי מלך. נכון, יש איזה מין תודעה כזאת, שתקופת השופטים היא כישלון, ולכן תקופת המלוכה. אז כנגד התודעה הזאת יוצא אברבנאל, והוא מסכים בדיוק עם מה שתמר אמרה. הוא אומר, הנה יהיה באמת מחשבתם, בחיוב המלך והכרחיותו, כוזבת. המחשבה שאי אפשר להסתדר בלי מלך, היא מחשבה כוזבת. לפי שאינו מהיבטל, שיהיו בעם מנהיגים רבים, מתקבצים ומתאחדים ומסכימים בהצעה אחת, ועל פיהם תהיה ההנהגה והמשפט. למה לא יהיו הנהגותיהם זמניות משנה לשנה או פחות או יותר? ובהגיע תור שופטים ושוטרים אחרים, יקומו אחריהם ויראו אם הראשונים פשעו באומנותם, ואשר ירשיון אלוהים ישלם את כל אשר ירשיע לעשות. ושיותר קרוב שיפשע ויחטא האדם היחידי במלכות, אם לסכלותו ואם מפני תאוותו או כעסו, מי שיחטאו אנשים רבים ויבסתם יחד עליו. כי אם היות שאחד מהם יחטא חבריו ימחו בידו, וביותם עתידים לתת את הדין אחרי ימים מעטים, יהיה מורה בשר ודם עליהם, עונש השופטים הבאים אחריהם, אשר יאנשו אותם ותגלה רעתם בקהל. אברבנאל לא מציע פה דמוקרטיה. הוא לא מדבר על זה שהעם יבחרו את נציגיהם, אבל הוא מציע רעיון מאוד קרוב לדמוקרטיה. הוא מציע איזושהי התחלפות פנימית בשלטון, בתוך שלטון של אריסטוקרטיה. הוא אומר, מה הבעיה העקרונית להניח דבר כזה, ויותר מזה, הוא אומר, פרקטית זה עדיף. כי שליט שאפשר להחליף אותו, הוא שליט שאפשר לשפוט אותו. ושליט שאפשר לשפוט אותו, הוא שליט שמלכתחילה יפחד יותר לעשות רע. כל זה... זה ממש אקטואלי, זה ממש אקטואלי, רלוונטי, וזה קרוב מאוד לדמוקרטיה, בכל זאת. נכון, נכון, כי אברבנאל חי במפני המאות ה-15-16, ובאמת... אבל הייתה מלוכה בימיו. הייתה מלוכה בימיו, אבל הוא כבר מכיר מדינות שהן לא מלוכה. ונציה, למשל. בנט, נכון. צרפת. ובדיוק השלב הבא הוא להגיד, אנחנו כבר לא עוסקים בתיאוריה, אומר אברבנאל, אלא אפשר להביט ימינה ושמאלה, כי כבר יש מדינות שהן לא נשלטות על ידי מלוכה. והנה זה בדיוק הפסקה הבאה. ומה לנו להביא בזה טענות שכליות? הוא אומר, אני מדבר איתכם פילוסופיה, אבל האמת שאין צורך. הוא כבר לימדנו החכם, אריסטו, שהניסיון גובר על ההיקש. כלומר, אם אתה עושה ניסוי, אם אתה בודק ודבר מסוים עובד, אז השאלה אם זה אמור לעבוד או לא אמור לעבוד, היא שאלה שולית יחסית לעובדה שזה עובד. וכך הוא אומר, הביטו ראו הארצות שתהיה הנהגתם על ידי מלכים, ותראו את שיקוציהם ואת גילוליהם. איש הישר בעיניו יעשה, ומלאה הארץ חמס מפניהם, ומי יאמר לו מה תעשה? והיות הזה, כאן צריך כנראה לגרוס והיום זה, זאת כנראה שגיעת נוסח, בדפוס. והיום הזה ראינו ארצות רבות, היה הנהגתם על ידי שופטים ומושלים זמניים, נבחרים ביניהם משלושה חודשים לשלושה חודשים. אתם רואים, הוא ממש מתאר את הדמוקרטיה הישראלית. כל שלושה חודשים, בחירות. רחל טוערת. והם המלכויות הישרות, הם במפתל ועיקש, לא ירים איש את ידו ואת רגלו על כל דבר פשע, והם הכובשות הרצות לו להם בחוכמה בתבונה ובדעת. נו, זה ממש מדבר על דמוקרטיה ישראלית, לא? וזה כולו ממה שיורה, שמציאות המלך אינו הכרחי ומחויב בעם. כל שכן, שהוא מזיק מאוד. כלומר, לא רק שהוא לא הכרחי, הוא גם מזיק. אתם רואות, זה משל העתד בעצם. לעניינו סכנה עצומה אל עמו ואל עבדיו. כן, סליחה? יש כאן בצ'אט, רותי, את יכולה לדבר, תסתכל, צ'אט רשמה לנו, יש לנו בצ'אט רשום כאן, ש... סליחה, אז אני לא פתחתי... דוקטור אביגייל רוקין, אני קוראת את דבריה, דוקטור אביגייל רוק, זיכרונה לברכה, אמרה שבגלל שאברבנאל הרכיב את המורכבות והשחיתות בחצרות המלכים בספרד, לכן הוא התנגד כל כך למוסד המלוכה. דבריה של רותי.
אני חושב שזה ממש נכון. כלומר, ההיכרות העמוקה שלו עם טובם וחסדם של מלכים, בהמשך הקריירה שלו, או אחרי שהוא כותב את זה, הוא עוד יכיר את פרדיננד ואיזבלה, מלכי ספרד, ויראה עד כמה הוא צדק בהערכה שלו. סליחה? ולכן נחשוב, עכשיו יש לאברבנאל איזושהי שאלה. אם המלך הוא דבר כל כך לא טוב, אז איך קורה בכלל שיש מלכים? איך קורה שבעולם שהוא מכיר כמעט כל העולם נשלט על ידי מלכים? וכאן הוא מציע ספקולציה. הספקולציה שלו היא כזאת, ולכן נחשוב, שבראשונה לא נעשו המלכים בבחירת העם, כי אם בחוזקה וכל דעלים גבר. כלומר, שהרעיון של המלוכה מתחיל מאנשים בריונים. היה כפר, בכפר הזה היו כל מיני אנשים, היה גבר אחד שהיה לו נבוט גדול במיוחד, הוא לקח את הנבוט, הרביץ לכל האנשים האחרים בכפר, וכיוון שהנבוט שלו היה הכי גדול משל כולם, אז הוא הפך להיות מלך הכפר, ואז הוא לקח את כל האנשים בכפר שלו, עם נבוטים, לכפר השני, והרביץ להם, וככה לאט לאט נעשו מלכים בעולם. לעניות דעתי, אברבנאל מתייחס פה רק לאחד משני כוחות מנוגדים ששולטים בנפש שלנו. כלומר, הוא שואל למה שבני חורין ירצו מלך. אבל האמת היא שבני חורין רוצים מלוכה. אנחנו רואים את זה גם בתנ"ך. כי באמת יש בנפש שלנו שני כוחות מנוגדים ומתנגשים. כוח אחד הוא הכוח של מבקש חופש, והכוח השני הוא הכוח שמבקש שיעבוד. ואני חושב, אוקיי, בואו אני אתן לכם משל. בן אדם נכנס למסעדה. הוא לא רוצה שיודיעו לו, למנה ראשונה אתה מקבל א', למנה שנייה ב', ולמנה לקינוח ג', בלי לתת לו שום אפשרות בחירה. הוא יגיד, מה זאת אומרת? אתם מחליטים בשבילי מה אני אוכל? אני רוצה להחליט. לצד אחד, נכון? אבל יש גם את הצד השני. מה קורה אם אתה נכנס למסעדה, ואתה מקבל ספרון, ובכל מנה ומנה יש לך 12, 15, 20 אפשרויות. אתה מסתכל, קצת נבוך, ופתאום אתה מרגיש מצוקה. ואז אתה פונה למלצר, תיכוניסט או סטודנט או לא יודע מה, ושואל אותו, מה אתה ממליץ? עכשיו, למה אתה שואל אותו מה אתה ממליץ? יש להניח שכל המנות נמצאות שם כי מישהו חשב שהן טובות. ואין סיבה עקרונית להניח שחוש הטעם של הסטודנט הזה בהכרח יהיה טוב או אפילו דומה לחוש הטעם שלך. אז למה אתה מבקש ממנו עצה? כי אתה רוצה שמישהו יחליט בשבילך. אפשר לראות את זה גם בשלטון בהרבה מאוד מדינות, גם במדינת ישראל, שמצד אחד יש פחד מפני דיקטטור, ומצד שני יש שאיפה לשליט חזק, שישליט את רצונו, ויעשה פה קצת סדר. אז אני חושב שאברבנאל כאן מתייחס רק לצד אחד, לצד של הרצון בחופש, אבל אנשים גם רוצים שמישהו יחליט בשבילם. בכל מקרה, מחותם אברבנאל את הערכתו את המלוכה ואומר כך, וכי נתן השם להם את הארץ ומלואה, תבל וכל יושביה, נתפשטה הצרעת הממארת הזאת, שיקום איש אחד ויעצור בעמו, וינהיגם כחמורים. אתם שומעים? גדול, גדול. ככה מתאר אברבנאל את המלוכה. המלוכה היא צרעת ממארת, שמתפשטת ממקום למקום, שסופה שאדם אחד הופך עם שלם לחמורים שמובלים ברסן. אני חושב שמשפט יותר עוקצני וחריף למלוכה קשה למצוא בכל אחד ממקורותינו. טוב, שאלות עד כאן. אני מניח... כן? אני שואלת, האם הוא הביא אלטרנטיבה גם כן את החסרונות של שלטון אחר? זה דבר שני, ואיך הוא התייחס לזה שהקדוש ברוך הוא באמת אמר שיש מלוכה, זאת אומרת, אולי הוא הגיב כך כמו שאמרה רותי לפניי, שזה בדיעבד המלוכה היא שלילית, אבל לא היה מלוכה בצורתה הנוכחית של העם,
כך היא שלילית, אבל מלכתחילה אולי הקדוש ברוך הוא רצה אחרת, הרי מלכות בדוד, אנחנו גם אומרים, משיח בן יוסף, משיח בן דוד, אנחנו רוצים שתשוב המלוכה, אנחנו מתפללים, יש איזו סתירה שהאברבנל צריך להתמודד איתה. נכון, אבל בואו נזכר שאת הפירוש של אברבנל, לפרשת המלך ראינו לפני האמת כבר כמה חודשים, ואברבנל חושב באמת שאין מצווה למנות מלך. אלא שזאת, בואו אני הרגע אחזור בדף ממש להתחלה, אתם תראו שהוא עקבי בתפיסה שלו, אברבנל אומר כך, הנה אם כן, עניין המלך הוא בזה האופן שאין שאלתו מצווה, אבל הוא דבר רשות, הוא דבר מפעל היצר הרע. לדעת אברבנל, אין בתורה מצווה למנות מלך, אלא כמו אשת יפת תואר. זה יצר הרע, רק מה? אי אפשר להתנגד לרצונות של העם, אפילו כשהם רעים מאוד לפעמים, ולכן התורה אומרת, אם אתם רוצים למנות מלך, בואו לפחות נצמצם את הנזק שבזה. כמו קורבנות. מה? כמו קורבנות. כמו קורבנות לפי השיטה של הרמב״ם. חשוב לציין, כי הרמב״ם הוא דווקא יוצא דופן בעניין, ביחס לקורבנות. ובכל זאת רוצים מנהיגות. זה לא עניין של, יש משהו באמצע הדיקטטורה הזה, ואת החופש לדם מהדרו, רוצים מנהיגות, רוצים שמישהו ינהיג, לא יחליט בשבילנו וינהיג. נכון, אז זה לכאורה מה שתקופת השופטים מציעה. יש שופטים כשצריך אותם, הם לא נמצאים כשלא צריך אותם, זאת בעצם התפיסה הכללית אולי של התקופה. כן, סליחה. אבל אוקיי, בואו באמת ננסה רגע, לא רגע, בואו ננסה לעבור לדבר עכשיו, וזה נושא שיקח לנו גם את השיעור הזה, ואני חושב שגם את השיעור הבא. בואו נעבור לדבר על היחס למלוכה בספר שופטים. כי מה שאני ניסיתי לטעון עד עכשיו, זה שהיחס למלוכה שלילי עד המינוי של שאול. אבל מה שבדרך כלל רגילים להגיד, זה שהיחס של ספר שופטים למלוכה הוא יחס חיובי. הפזמון של ספר שופטים, אומרים בדרך כלל, נו, מה הפזמון? אין מלך בישראל. או, בימין ההם אין מלך בישראל, איש ישר, בעיניו יעשה, נכון? אבל אני רוצה לנסות לשכנע אתכן שזה לא היחס של ספר שופטים למלוכה. זה היחס של שני סיפורים בלבד. כי מה שנקרא פזמון, אתן יכולות לראות, מופיע בעצם בספר שופטים, בפרקים י' ז', בימים אין מלך בישראל איש ישר בעיניו יעשה, וי' ח', שני הפרקים האלה זה סיפור פסל מיכה. ופילגש בגבעה. נכון, ופילגש בגבעה, פרקים י' ט' וכ' א'. אז לפני כל דבר אחר, צריך להגיד שהפזמון של תקופת השופטים הוא לא פזמון של ספר שופטים, הוא פזמון של שני סיפורים. עכשיו, אני לא מזלזל בזה, כי אלה שני הסיפורים האחרונים של ספר שופטים, וזה שהם נמצאים בסוף הספר, אולי מושך לכיוון של המסקנה, עוד נדון בזה. אבל לפני כל דבר אחר, אני רק רוצה לומר, זה לא שלאורך כל ספר שופטים אומרים לנו בימים ההם אין מלך בישראל, בסוף של ספר שופטים אומרים את זה. זה לא מוזכר גם בפרק ב' או ג'? הפזמון הזה לא. יש תיאור של אחרי מות השופט, הם חוזרים להרע מאבותם, אבל אדרבה, תבדקי, ואם אני טועה, אז אני אשמח שתתקני אותי. יכול להיות שאני טועה, בסדר. עכשיו, שמה תאמרו כן, אבל המצב הלך והידרדר, הלך והידרדר, עד שבסוף תקופת השופטים הם כבר מכירים בזה שאין ברירה אלא לעבור למלוכה. אבל מי שקורא את שני הסיפורים האחרונים של ספר שופטים רואה שלא מדובר בשני סיפורים מסוף התקופה. שני הסיפורים הללו הם דווקא סיפורים מתחילת תקופת השופטים ולא מסופה. איך אני יודע? אז קודם כל אני לא יודע בוודאות, אבל למה לומר את זה? אז ככה. בפסל מיכה מופיע דמות שנקראת יונתן בן גרשום בן
מנשה, אבל עם נון כזאת שתלויה מוזר, וכבר חז"ל מציעים שהכוונה היא ליונתן בן גרשום בן... משה. כלומר, הדור השלישי ליציאת מצרים. ובפילגש בגבעה מופיע בתור כהן פנחס בן אלעזר בן אהרון. שוב, הדור השלישי. עכשיו רש"י כבר מאיר בתחילת סיפור פסל מיכה, אף על פי שנכתבו שתי הפרשיות הללו בסוף הספר, של מיכה ושל פילגש בגבעה. ילך, זה עם יוד אחת? מחווה עם כמה ואבים? רגע, סליחה. אוקיי, מזים... יש כאן הפרעה, אם בואו נסגור את כל הרמקולים כדי שלא נפריע למהלך השיעור. טוב, תודה. וכמובן, מי שרוצה לשאול, ממש מוזמנת לבטל את ההשתקה של הרמקול ולשאול. כי יותר נוח לי שיש דיאלוג, זה נראה לי מוזר, אני מדבר מול מחשב. יש מקומות שבהם היו מאשפזים אנשים שעושים דברים כאלה. רק שאני כבר בהסגר, אז אי אפשר לאשפז אותי. טוב, אז רש"י אומר, אף על פי שנכתבו שתי הפרשיות הללו בסוף הספר של מיכה ושל פילגש בגבעה, בתחילת השופטים היה, בימי עתניאל בן כנף, שנאמר, וישימו להם בני דן את הפסל כל ימי היות בית אלוהי האלוהים בשילו. כן, זה לא, אין פסוק כזה בדיוק, אבל זה מורכב משני פסוקים. למדנו שכל ימי משכן שילו היה פסל מיכה. ובפילגש בגבעה נאמר על יבוס, שבירושלים לא נסור אל עיר נוכרי. למדנו שעדיין לא כבשו את ירושלים, והיא נכבשה לאחר יהושע מיד, כאמור בראש הספר. מה שרש"י טוען לגבי שני הסיפורים, אפשר להתווכח, אבל בכל זאת זו טענה רצינית. לגבי פסל מיכה, הוא אומר שכתוב כל ימי יוד בית האלוהים בשילו, ולכן צריך להניח ששני המקומות מתפקדים מההתחלה משותפת ועד סוף משותף. אבל אתם יכולים להגיד, לא, יכול להיות שזה התחיל הרבה אחרי בית האלוהים בשילו, ורק הסתיים כשבית האלוהים בשילו נחרב. לגבי הראייה על כיבוש ירושלים, בוא נגיד רק שכיבוש ירושלים זה עסק מסובך, מסופר שכובשים אותה יותר מפעם אחת, אבל זאת ראייה חזקה יותר. אבל בואו ניתן עוד כמה ראיות. דיברנו על דור שלישי ליציאת מצרים, תראו, כיבוש העיר לאיש, או לשם, שזה העיר שכובשים בני דן, מופיע כבר בספר יהושע. אותה עיר שכובשים בסיפור פילגש, פסל מיכה, נכבשת גם בספר יהושע פרק י"ט, ומכאן שמדובר כנראה במאורעות מוקדמים. בסדר, אז... גם העיר דן מופיע כבר בסיפור של המרגלים, למרות שזה הופיע רק אחר כך, לא? עוד פעם? העיר דן. לא, לא בסיפור של המרגלים. את מדברת אולי על וירדוף את דן בספר בראשית. אבל אני מדבר על משהו אחר. יש הבדל בין לדבר על מונח מאוחר, לבין... שהסיפור כבר כתוב. אם כבר כתבו בספר בראשית על כיבוש לאיש, אז כנראה שכבר כבשו אותה. אוקיי. בספר יהושע, אמרתי בראשית נדמה לי. טוב, אז מדובר פה בשני סיפורים, שהם כנראה סיפורים מוקדמים, ושמו אותם, כלומר, הם לא הסיפורים האחרונים של תקופת השופטים, אלא הסיפורים האחרונים של... של מה? יציאת מצרים, של הדור השלישי שיצאו ממצרים, אם זה לא קשור לספר. נכון, אבל אני אומר, הם בכל זאת סיפורים אחרונים, לא של תקופת השופטים, אלא של... דור יציאת מצרים. אני לא יודע אם הם הסיפורים האחרונים של דור יציאת מצרים, הם הסיפורים האחרונים של ספר שופטים. של מה? רואים את ההבחנה? טענה אחת, היא טענה כרונולוגית. הם לא תקופת השופטים, הם סיפורים אחרונים של ספר שופטים. זה מה שאתה מנסה לומר? נכון. כלומר, הם באמת סיפורים אחרונים, אבל הם סיפורים אחרונים בטקסט, ולא בהיסטוריה. הצלחתי להסביר? אני יכול לכתוב על בריאת העולם בסוף התנ"ך, ואז הזמן של הסיפור יהיה בריאת העולם, והמקום שהוא מופיע ברצף הסיפורי יהיה בסוף התנ"ך. שני הסיפורים האלה חותמים את ספר שופטים, אבל לא את תקופת השופטים. מי היה השופט האחרון של תקופת השופטים? אני שואל פה שאלה קצת טריקית. מי השופט האחרון של תקופת השופטים? לא של ספר שופטים?
אולי שמשון? זאת הצעה אחת, היא טובה, אבל יש הצעה טובה ממנו. שמשון גם. גם אני חשבתי שמשון. נכון, מי... מתי תקופת השופטים נגמרת? דור שאול. נכון, אחרי שופט האחרון. שמואל. שמואל. וזה גם נאמר במפורש, הרי שמואל אומר, וישלח אדוני את ירובל ואת בדן ואת יפתח ואת שמואל, והצילו אתכם מכל אויביכם מסביב ותשבו בטח. אתם זוכרות, ראינו את הפסוק הזה בנאום שלו, שבו הוא מוכיח את העם. בפרק י' ב', שמואל א' פרק י' ב'. השופט האחרון הוא שמואל. הסיפור האחרון של ספר שופטים, או שני הסיפורים האחרונים, הם פסל מיכה ופילגש בגבעה. הם לא מספרים על סיפורים מאוחרים, אלא על סיפורים מוקדמים. ועכשיו אני רוצה לסבך עם עוד רכיב שלישי, כי יש פה שלושה צירים, דיברנו על מתי זה קרה, ועל איפה זה כתוב. אני רוצה עכשיו לדבר על מתי זה נכתב. אני אנסה עוד רגע לעשות סדר עם תרשים. מתי זה נכתב? מתי נכתבו שני הסיפורים האלה? תחשבו לרגע על פסוקי הפזמון האלה. הם מעידים על זמן הכתיבה, נכון? שמואל כתב אותם, לא? אולי שמואל כתב אותם. אבל יכול להיות שזה נכתב, כי זה מאפיין של כל התקופה. לא של ראשית התקופה או של סוף התקופה, אלא בימים ההם, בכל תקופת השופטים, עם שני הסיפורים האלה, הם המאפיינים של תקופת השופטים. אני נוטה לחשוב שמי שכתב את זה רצה ליצור באמת את הרושם הזה שאת מתארת. אבל אני שואל לפני השאלה מה הוא ניסה להשיג, מתי הוא חי? לא לפני איזה מאורע? תסתכלו לרגע על הפסוקים האלה. לא לפני... חלוקת הנחלות. לא. לא לפני, אחרי. אחרי, אולי אחרי לראובן דן וחצי שבט המנשה, זאת אומרת, משהו באמצע. אבל הנה, היה לו כבר, הנה, הר אפרים יושב, שבט לוי בהר אפרים. זאת אומרת, זה כבר אחרי חלוקת הנחלות. אחרי החלוקה. כן, אבל אל תסתכלו לתוכן של הסיפורים, תסתכלו לרגע על הפזמון של הסיפורים האלה. מה אומר הפזמון? בימים ההם. הבטיח אומר שזה אין שאול עדיין. אין שאול, זה חייב להיות לפני תקופת שאול. הבטיח אומר שיש שאול. למה? אז. או בימים ההם, פעם, אין מלך בישראל. כלומר, הזמן שהכותב נמצא בו, הוא זמן ש... יש מלך בישראל. יש מלך בישראל, בדיוק. אז זה בסדר, יושי, זה בסדר. זה שמואל כתב, בתקופתו של שאול, כתב את זה על מה שהיה רטרואקטיבית אז. יכול להיות ששמואל כתב את זה באמת, נכון. חז"ל דורשים ששמואל כתב את ספר שופטים. אבל מה שאני מנסה להראות, ששני הסיפורים האלה נכתבים בתקופת המלוכה. ולכן הם אומרים, בימים ההם, לפני תקופת המלוכה, איש הישר בעיניו אין מלך בישראל. וזה להבדיל מהימים האלה, שיש מלך בישראל. בסדר, הצלחתי להסביר את הנקודה הזאת? כן. זה דווקא מעודד את המלוכה. זה דווקא אומר שהמלוכה היא דברה טוב. נכון, זה מה שהוא רוצה להגיד, נכון. אז בואו תראו לרגע איך נראה התרשים. שאלה אחת היא איפה הסיפורים האלה כתובים. אני קפצתי פה לתרשים, אתם רואות אותו בראש העמוד הזה, כאן? סיפורי אין מלך נמצאים בסוף ספר שופטים. כאן הם ממוקמים מבחינת רצף הטקסט. אבל לא בזמן הזה הם קראו, ולא בזמן הזה הם נכתבו. מתי הסיפורים האלה קראו? אולי בסוף ספר יהושע. מתי הסיפורים האלה נכתבו? אחרי הקמת מלוכה, מתישהו במהלך ספר שמואל. בסדר, הצלחתי להסביר? לא, אני רואה שזה קצת מסובך. מישהו שחי בתוך התקופה הזאת אולי, כשיש מלך, לקח סיפורים עתיקים מתחילת תקופת השופטים או סוף ספר יהושע, והעביר אותם לסוף ספר שופטים. ולמה? או, שאלת הלמה,
יש שאלה גדולה. שצריך מלך, שיבינו שצריך מלך. כדי שיבינו שצריך מלך, נכון, בדיוק. עכשיו, אני אנסה להראות עוד רגע איך הוא עושה את זה, אבל לפני הכל, מה שאני רוצה להראות, זה לא שתקופת השופטים מסתיימה בסיפורי אין מלך, תקופת השופטים מסתיימת פה, בשמואל. והסיפורים האלה אפילו לא קרו בסוף תקופת השופטים, הם קרו מתישהו כאן. אבל מישהו שחי אחרי שיש מלך, אולי שמואל עצמו, אם אתן רוצות, לוקח סיפורים עתיקים ושם אותם במקום חדש. איך זה משפיע על התודעה שלנו? זה ברור, אני חושב, לא? תראו לעצמכם שהסיפורים האלה היו כתובים פה. המלכות היא טובה לעם. נכון, נכון. אבל נגיד שהסיפורים האלה היו כתובים בסוף ספר יהושע, אז היינו... מסביר את הצורך במלך. נכון, בדיוק. כל מה שאתם אומרות, הוא אמת צרופה לדעתי. הסיפורים האלה הושמו כאן כדי להכין אותנו לבקשת המלך על ידי העם. אם היו כותבים את הסיפורים במקום שבו הם קרו, אז היינו אומרים שלאורך התקופה היו עליות ומורדות. היו ימים קשים, והיו ימים קלים. בדרך כלל אנשים אומרים שתקופת השופטים הסתיימה בהתרסקות, ואין ברירה, חייבים מלך. אבל אני שאלה אם תקופת השופטים הסתיימה בהתרסקות. איך תקופת השופטים הסתיימה? שמשון, אז זה מפלה. שמואל! תקופת השופטים הסתיימת בשיא. אסור לחתום את ספר... הרי יכולנו לגמור את ספר שופטים בשמואל א' פרק ח', ולשמוע שיד השם הייתה בפלישתים כל ימי שמואל, ושמואל שפט את ישראל. אבל אם היינו מסיימים שם את ספר שמואל, לא היינו מבינים למה העם רוצים מלך פתאום. הבחירה לסיים את ספר שופטים עם סיפורי אין מלך נועדה לגרום לנו להרגיש שתקופת השופטים היא לא פתרון וחייבים ללכת לתקופת המלוכה. בסדר, הצלחתי להסביר עד כאן? למה שמואל היא כל כך, אם זה ככה, והוא כתב את הספר, והוא מנסה, הוא לא התלהב, למדנו את זה, הוא לא התלהב מהמלכתו של שאול, בעצם בקשת העם הוא לא התלהב. אם הוא האחרון של השופטים, והוא כותב את הדברים כך, אז הוא בעצם כותב את הדברים, שכאילו, צריך מלך, ראו, צריך מלך, אבל למעשה אם הוא כתב את זה, אז אולי לא צריך מלך, אני כועס שיש על הבקשה שלהם. כן. אז אוקיי, אז קודם כל, אני כל הזמן התחמקתי מלומר ששמואל כתב את זה, למרות שזה הגיוני בעיניי. פשוט כי אני לא יודע בוודאות מי כתב את החלק הזה. זה גם קצת נותן תחושה ש... כמו שהתקשורת היום, מספרים מה שהם רוצים שאנחנו נבין. כאילו, לא הכל גלוי. ובתנך הכל גלוי ולא מספרים רק לפי מה שרוצים שנבין? לא, הוא סידר את זה... בשביל שאנחנו נבין שהמלוכה הייתה טובה לעם ישראל. מה שלא בטוח בסופו של דבר. אז ככה כן. הוא סידר את הספרים, הוא לא, כאילו, לא כרונולוגית, אלא לפי איך שנבין את זה הכי טוב, שככה המלוכה תצא ממש טוב. נכון. וזה לא בדיוק ככה. עכשיו אני באמת חושב שזה מה שקרה. זה היה במלחמות ושפיכו דם. עכשיו, אני באמת חושב שזאת המטרה, אבל אני רוצה רגע להסביר משהו. רגע, לפני איך אני צריך לשאול את תמר, מה הלוז שלנו? שעה מבחינת היום או בכלל? מבחינת היום. היום שעה, שעת שיהיו עד שעה, בין 40 דקות לשעה, תלוי בהספק, כי התחלנו כמה דקות מאוחר. אין בעיה. אפשר לעשות ציור המשך, לא יותר משעה, 50 דקות, בוא נסכם. בסדר. אז... מה שאני אענה כרגע ממש על קצה המזלג, זאת שאלה נורא טובה שצריך להרחיב בה, היא שאנשים חושבים, לעניות דעתי בטעות, שהתנ"ך הוא אובייקטיבי. התנ"ך הוא הספר כנראה הכי מגמתי שנכתב אי פעם. למה אני אומר שהוא הכי מגמתי? כי המגמה שלו, כך מלמדים אותנו חז"ל, משתקפת לא רק בסיפורים ולא רק במילים, אלא אפילו באותיות ואפילו בכתרי האותיות. הסיפורים, יש להם מגמה. הם באים ללמד אותנו באמצעות ההיסטוריה דרכים טובות. עכשיו, מה זה אומר בעצם? האם זה אומר בעצם שהסיפורים הם לא אמיתיים? לא, לא חס וחלילה, הסיפורים הם כן אמיתיים.
אבל האם זה אומר שכל מי שחי באותם ימים חשב ככה? שכל מי שחי באותם ימים אמר, קרא את התיאורים ואמר, וואו, ומתארים את העובדות בדיוק כפי שהם? אני חושב שזה לחלוטין לא נכון. אני חושב שמי שחי באותם ימים, היו שחשבו שהתיאור המקראי נכון, והיו שחשבו אחרת. ולכן היו כאלה שקיבלו את ההנחיות של הנביאים, והיו כאלה שלא קיבלו את ההנחיות של הנביאים. כשהנביאים תיארו את מצרים כמשנה ענת קנה רצוץ, למשל, כולם חשבו שזה נכון? חלק חשבו שהתיאור הזה נכון, וחלק חשבו שהוא לא נכון. עכשיו, מה שאני מנסה להגיד, זה שהתנ"ך באמת מנסה לבנות את התודעה שלנו. העיקר מבחינת התנ"ך היא לא לשקף את המאורעות ההיסטוריים בצורה הכי ניטרלית, אם יש בכלל דבר כזה, תיאור ניטרלי של ההיסטוריה. המטרה של התנ"ך היא לשקף את הערכים הנכונים בצורה הכי חזקה, ובשביל זה הוא משתמש בהיסטוריה. אבל הוא משתמש בה. בסדר, הצלחתי להסביר את הנקודה? בואו אני אתן לכם דוגמה. המשמעות של זה שאני נותן דוגמה, היא בעצם שאנחנו את סיפור פילגש בגבעה ופסל מיכה נלמד רק בשיעור הבא, אבל זה בסדר, מבחינתי. אז בשביל הדוגמה הזאת, אני צריך להעלות פסוקים שלא נמצאים בדף המקורות. אז זה ייקח רגע אחד. אני לרגע אעשה טופ שייר. ואני אפתח באתר שאני מאוד מחבב, ואני כל הזמן משתדל לכן גם לגרום לאחרים לחבב אותו, אתר שנקרא על התורה. על התורה, כאילו, A-L-H-A-T-O-R-A-H. עוד רגע אתם תראו אותו מופיע על המסכים שלכם. אני רק אראה לעשות שיר חדש פשוט, שיר סקרין. הנה. עכשיו אתן רואות את האתר, נכון? כן? אוקיי. ואנחנו רוצים ירמיהו ממדלת. ירמיהו ממדלת הוא פרק שאני רוצה לדבר עליו קצת, כי הוא ממחיש את זה שבתקופת המקרא היו תפיסות היסטוריות שונות ביחס... עושה, התרחקת מהמסך. התרחקת מהמסך. צריך להרים הכל, להגביר את הכל. כן, אוקיי, סליחה. אז פרק ממדלת בספר ירמיהו היה פרק שכשאני קראתי אותו, פתאום הבנתי פעם ראשונה שאת הסיפור שהתנ"ך מספר אפשר לקרוא גם אחרת. אז בואו ניתן לכם רקע קצר. ירמיהו ממדלת זאת נבואה, שירמיהו מנבא אל העם שיושבים במצרים אחרי רצח גדליה. כלומר, בית המקדש כבר נחרב, ישראל הוגלו לבבל, גדליה מונה כמחליף, נרצח, שארית הפלטה בורחת למצרים. בסדר היסטורית אנחנו ממוקמים פחות או יותר? נניח שזה היה כן נלהב. אוקיי. נלהב. או, הנלהב זה היה צריך. אז הדבר אשר היה לירמיהו אל כל היהודים היושבים בארץ מצרים, היושבים במגדול ובתחפנחס ובנוף ובארץ פטרוס, למור, הוא אמר אדוני צבאות אלוהי ישראל, אתם ראיתם את כל הרעה אשר הבאתי על ירושלים ועל כל ערי יהודה, והינם חובה היום הזה ואין בהם יושב מפני רעתם אשר עשו להכניסני, ללכת, לקטר, לעבוד אלוהים אחרים אשר לא ידעו המה אתם ואבותיכם. אתם עבדתם עבודה זרה וירושלים נחרבה. וישלח לכם את כל עבדי הנביאים השכם ושלום. למור, על נא תעשו את דבר התועבה הזאת אשר שנאתי. ולא שמעו ולא יטו את אוזנם לשוב מרעתם לבלתי קטר לאלוהים אחרים. ותיתח חמתי לאפי ותיתח... מי שמופיע כיוזר 10, יש לו כל הזמן, יש לה כל הזמן רעשי רקע. רק לשים לב. ולא שמעו ולא יתפוצצו. אני יכול לנסות רגע להשתיק את הרמקול שם, אם אני אצליח למצוא אצלי איפה זה. אתה
עושה על מיוט לכולם, עדיף, או מיוט כולם, וזהו. אוקיי, אני אעשה מיוט לכולם. שאלה אם את יכולה לעשות מיוט לכולם, תמר. לא, אני יכול לעשות מיוט. הנה, מצאתי את יוזר 10, אני מתנצל, אני חוסם את המיקרופון פה. כן, בדיוק, כן. אוקיי. עכשיו אני מקווה שזה יעבוד. אז עד כאן התיאור של ההיסטוריה הוא בדיוק כמו שאנחנו מכירים, נכון? תקופת המלוכה הייתה, אתם חטאתם, שלחתי נביאים, לא הקשבתם להם, המשכתם לעבוד עבודה זרה, החרבתי את המקדש. הבעיה היא שהם לא לומדים את הלקח. קצת דילגתי, ועתה כה אמר אדוני צבאות אלוהי ישראל, למה אתם עושים רעה גדולה אל נפשותיכם להחריט לכם איש ואישה, עולל ויונק מתוך יהודה לבלתי אותיר לכם שארית, להכעיסני במעשה ידכם, לקטר לאלוהים אחרים בארץ מצרים אשר אתם באים לגור שם? למה נחריט לכם? ולמה נהיותכם לקללה ולחרפה בכל גויי הארץ? אומר, אתם ממשיכים לעבוד עבודה זרה במצרים, השתגעתם? לא הספיק מה שחטפתם בארץ? השכחתם את רעות אבותיכם ואת רעות מלכי יהודה ואת רעות נשה ואת רעותיכם ואת רעות נשיכם אשר עשו בארץ יהודה ובחוצות ירושלים? אתם רוצים עוד חורבן? בסדר, הבנתם את הטענה של השם בפי ירמיהו? טוב, עכשיו אני מדלג אל התגובה של העם. והתגובה הזאת שקראתי אותה פעם ראשונה השאירה אותי ממש עם לסת שמותה מרוב תדהמה. אז מי שלא יושבת יציב, אולי כדאי להחזיק את הכיסא, או משהו שלא ליפול פתאום בבעלה. ויענו את ירמיהו כל האנשים היודעים כי מקטרות נשיהם לאלוהים אחרים, וכל הנשים העומדות קהל גדול, וכל העם היושבים בארץ מצרים בפטרוס למור, הדבר אשר דיברת אלינו בשם אדוני, איננו שומעים עליך. אתה אומר לנו להפסיק לעבוד עבודה זרה בשם השם? אנחנו לא מקשיבים. למה? כי אסון נעשה את כל הדבר אשר יצא מפינו, לקטר להם לכת השמיים והשכל הנסחים. כאשר עשינו אנחנו ואבותינו, מלאכנו ושרנו, בערי יהודה ובחוצות ירושלים, וניס בלחם, ונהיה טובים ורעה לא ראינו. ומן אז חדלנו לקטר למלאכת השמיים והשכל הנסחים. חסרנו חול, ובחרב וברעב תמנו. הטענה שטוענים פה העם הפוכה בדיוק מהטענה של מלאכים. הטענה של ספר מלאכים זה שהארץ נחרבה באשמת עבודה זרה. אומרים העם פוך. כל עוד שעבדנו עבודה זרה, ונסבל לחם, ונהיה טובים, ורעה לא ראינו. מתי בא החורבן? כשחדלנו לקטר למלאכת השמיים והשכל הנסחים. ואז הם אומרים, למדנו את הלקח מהחורבן. מה הלקח? צריך להמשיך לעבוד עבודה זרה, אי אפשר להשקיע. צדיק ורע לא רשע וטוב לו. רק שהם לא קוראים לזה צדיק ורשע, הם אומרים הפוך, הם אומרים מונותאיזם, זה טעות. נכון. צריך לעבוד את כל האלים. רק אז יהיה טוב. עכשיו, איך הם הגיעו למסקנה המשונה הזאת, שאלתי את עצמי? מה, הם לא קראו? ואז קראתי עוד פעם בספר מלאכים, ופתאום הבנתי שבהחלט אפשר לקרוא את ספר מלאכים כמוהם. תחשבו על סי העבודה הזרה. מתי סי העבודה הזרה בתקופת המלוכה? מנשה. ואחרי מנשה, המון זמן קצר, ואז יושיהו. עכשיו, מי היה המלך לפני מנשה? חזקיהו. אוקיי, חזקיהו, צדיק או רשע? צדיק. צדיק. מה המאורע המשמעותי ביותר שקורה בימיו מבחינת פוליטית, מבחינת מצבו של ישראל? אני יכולה להגיד את המאורע, אני רק יודעת שהוא נהנש על שלא אמר שירה, כשהוא הצליח לאחד את כולם. לא, לאחד אלא... כן, כן. סנחריב? מסע סנחריב. מסע סנחריב מחריב את כל ארץ יהודה. ירושלים לא נחרבת, זה נכון. אבל המכה האיומה שישראל חוטפים בעקבות חזקיהו, אפשר לקרוא אותה כמו נס, נכון? אבל אפשר גם להגיד אחרת. אפשר להגיד, עוד ניצחון כזה ועבדנו. כל הערים הקצורות ביהודה נחרבות. ירושלים לא נחרבה.
כשהבן שלו, מנשה, עולה לשלטון והוא אומר, אני עומד להיות המלך הכי נאמן שאפשר לאשור. מה העלה על דעתו את ההתנהגות הזאת? הוא ראה מה קרה בדור של אבא שלו. מנשה והמון המצב טוב, מתי המסע הצבאי הגדול הבא? מתי הנפילה הפוליטית הגדולה הבאה? בימי יושיהו. אני מצטער שאני את הצ'אט לא פתחתי עד עכשיו, אבל כן, אני רואה שכותבים, נכון? יושיהו בקרב מגידו, שאז הממלכה למעשה מאבדת את העצמאות הפוליטית שלה. שני המלכים הכי צדיקים מאז ימי דוד ושלמה, הם חזקיהו ויושיהו. אלה שני מלכים שבהם העצמאות הפוליטית מתרסקת. אבל זה קורה בגלל מה שקרה קודם, לפני התקופה שלהם. כך לפי שאני מבינה בתנ"ך. או, זה בדיוק מה שאני רוצה להגיד. זה לא מה שהעם מבינה, זה בגלל זה. או, השאלה, אם חי אדם בימי מנשה, הוא ראה את ימי חזקיהו ואת ימי מנשה. בימי מנשה בסך הכל לשלום. בימי חזקיהו, מה זה 55 שנה, אני חושב. מבחינת פוליטית, מבחינות האחרות, הוא רצח, הוא לא היה כזה מלך. הוא לא היה איש נחמד, זה נכון. בכלל לא אפילו, אבל הממלכה לא נכבשה, הערים לא נשרפו, האנשים לא נלקחו שלל. ואז מגיע יושיהו, ועוד פעם חורבן. עכשיו, המלכים שבאים אחרי יושיהו, כן, הם לא עובדי עבודה זרה גדולים, בוודאי לא צדקיהו. אם הייתם שואלים בן אדם בתקופת המלוכה, בסוף תקופת המלוכה, אחרי החורבן, האם החורבן בא בגלל עבודה זרה? אני מניח שהתשובה לא הייתה ברורה מבחינתו. הרבה היו אומרים, כן, כי הנה כשיושיהו חזר בתשובה, השם אומר לו דרך חולדה, כל כך עצום היה החטא, שאפילו התשובה שלך לא מספיקה כדי לכפר על חטאי מנשה. אבל אפשר לדמיין מצב שבו אנשים אומרים, בימי חזקיהו רע, בימי מנשה טוב, בימי יושיהו ויורשיו רע, מסקנה, צריך לעבוד עבודה זרה. עכשיו, מה האמת? אז האמת היא, כך אנחנו מאמינים, מה שהתנך מלמד אותנו. אבל השאלה, האם הדברים האלה מוצגים באופן הזה, אז אני חושב שלא. אני חושב שהתנך מאוד מנסה לכוון אותנו, לראות את הדברים כמו הנביאים, ולא כמו מפצחי הפיצוחים בסעודה שלישית שמדברים על פוליטיקה. אבל זה לא אומר שאי אפשר להבין את זה ככה. זה רק אומר שהתנך אומר לנו, אל תבינו את זה ככה. האם זה תיאור אובייקטיבי? אני חושב שלא. האם זה תיאור נכון? אני מאמין שכן. הצלחתי להסביר את זה. כתב את זה, ומי כתב, למשל, את ירמיהו, ירמיהו? מי כתב את ירמיהו, שככה אנחנו צריכים להבין? ברוך. זאת שאלה טובה, אולי ברוך בן נריה, שהוא הסופר שלו. אולי זה מגיע לאנשי כנסת הגדולה או לתלמידים אחרים. אבל בסופו של דבר, ספר ירמיהו חושף בפנינו מבט שלא הכרנו על ההיסטוריה. כי את ההיסטוריה אפשר להבין אחרת, גם אם אני חושב שלא נכון להבין אותה אחרת. בואו נשאל אתכם שאלה. אני יודע שכבר צריך לסיים, אז ממש זה תנועה לסיום. למה יש הסגר כזה קיצוני, למה הנסיבות הולכות כל כך, ההתנהגות הממשלתית הולכת כל כך רחוק. אז יש שני תרחישים פוליטיים שמרחפים בפייסבוק. אחד מהם אומר, הקורונה מתפשטת מהר, היא מחלה מסוכנת, נוקטים בכל אמצעי אפשרי. והשני אומר, ביבי מנסה לברוח מכתב אישום, ובגלל שהוא מנסה לברוח מכתב אישום, אז הוא מושך את הכל אל קיצונות. עכשיו, מה האמת? אני לא יודע מה האמת, כי אין לי פה נביא שיאמר לי, אבל אפשר להבין ככה ואפשר להבין ככה. טוב, אז בואו ננסה לאסוף את הדברים עכשיו, ולראות מה בעצם ניסינו לטעון ביחס לסיפורי אין מלך. בשביל זה אני רגע, אני אעשה שיתוף מסך חדש ואחזור לדף המקורות. ספר שופטים, מבחינת הרצף ההיסטורי שלו,
מסתיים בשמואל. אבל מישהו, אולי שמואל הנביא עצמו, לפי מה שהצעתם בעקבות חז"ל, לוקח סיפורים ישנים, סיפורי אין מלא, סיפורי פסל מיכה ופילגש בגבעה, ושם אותם בסוף ספר שופטים ואומר להם, ואומר לנו בימים ההם, אין מלך בישראל איש הישר בעיניו יעשה. והסיפורים האלה נועדו לגרום לנו לחשוב, לגרום לנו להבין שתקופת השופטים לא מסתיימת בסופו של דבר בהצלחה, שתקופת השופטים ממצה את עצמה וצריך לעבור למלוכה. אבל לא כי זה מה שקרה בסוף תקופת השופטים, אלא כי זה מה שנכתב בסוף ספר שופטים. עכשיו, למה זה קורה? אז כאן אני אומר משהו מאוד קטן, את התמונה היותר רחבה אני אציג בשיעור בשבוע הבא בעזרת השם. אז מה שאני רוצה לומר זה שבדרך כלל אנחנו רגילים לדמיין שתקופת השופטים נראית ככה. המעגל הזה של חטא, שיעבוד, זעקה, הקמת מושיע, שקט, אדמוד השופט. ככה זה נראה לבני תקופת השופטים. אבל מי שקוראת ספר שופטים יותר לעומק, מגלה שזה לא בדיוק מעגל. הוא מגלה שזאת ספירלה. שכל פעם החטא נהיה גדול יותר. השיעבוד הופך להיות קשה יותר. המושיע ברוב המקרים הופך להיות קטן יותר. יש מגמה. מי שחי באותם ימים לא מסוגל לראות אותה. הוא לא מסוגל לראות שתקופת השופטים, למרות שיש עליות וירידות קטנות, הגרף בסך הכל יורד. וסיפורי אין מלך נכתבים בתקופת השופטים, הם תובנה של תקופת השופטים, נכתבים בתקופת המלוכה, הם תובנה של תקופת המלוכה על תקופת השופטים. אבל באמת, בימי השופטים, המחשבה הכללית היא עדיין מלוכה היא דבר רע. בעזרת השם, בשבוע הבא אנחנו נקרא את סיפורי פסל מיכה ופילגש בגבעה, ונראה, א', איך הם מציגים את תקופת השופטים, איך מציגים את התקופה שאין מלך. אחר כך אני אנסה להראות את הקשרים שלהם לסיפורי שאול, ובסוף אני אנסה לטעון, ככה אני אתן לכם כבר את התרחיש מראש, שהסיפורים האלה נכתבו אחרי ההצלחה של שאול, כשפתאום התגלה שיש גם יתרון לשלטון המלוכני, וזה גרם למבט חדש על התקופה של ספר שופטים. אז מבחינתי את המהלך להיום סיימתי, אם יש שאלות אני אשמח להשיב עליהן, ואם לא, אז אנחנו ניפרד וניפגש בשבוע הבא, אז בבקשה, שאלות אם יש. תודה רבה, תודה רבה, אנחנו נסיים כאן, תודה רבה יושי, אנחנו נעביר את השיעור גם מוקלט, ונתראה בשבוע הבא. האם רק תכתבנו לי, נשמח אם אתם עדיפו שיעורי ערב או שיעורי בוקר לשמוע את יושי. תודה רבה רבה ולהתראות. להתראות, לילה טוב. בריאות טובה. תודה רבה. תודה רבה. יושי, אתה צריך לעשות end, end, תסתכל, end, אני צריך לסגור את השאר ולעשות end meeting, כן. כן, end meeting, אתה פשוט לוחץ כאן על ה... הנה, אז הנה, אני עומד לסיים, אז להתראות לכולן ולילה טוב. לילה טוב, תודה רבה.